אנחנו עוברים ימים לא קלים. ההגנה על המולדת, מולדתנו היחידה, גבתה השבוע מחיר כבד של לוחם אגב בראל שמואלי, שנורה מטווח אפס בידי מחבל פלסטיני על גבול עזה. בראל נלחם על חיה במשך 9 ימים. מדינה שלמה התפללה לנס, וזה לא קרה. בראל מת מפצעה. כוחות הביטחון התחקרו את האירוע. מדוע הוצפו חיילים דווקא שם? ללא יכולת להגן על עצמם ולהגיב בירי על מחבלים שהגיעו עד קצה הגדר ועוד יוסקו מסקנות. אבל אלו מסקנות עולות מזה ששר הביטחון גנץ הלך ונפגש עם אבו מאזן ברמאללה? כן, כן, זה שמשלם מדי חודש למחבלים שרצחו את בנינו ובנותינו ואישר בשם כולנו לתת הלוואה של 500 מיליארד שקל לרשות הפלסטינית? הוא גם אישר בשם מדינת ישראל בנייה בשטחי C והבטיח להסדיר את מעמדם של אלפי פלסטינים שלא מחזיקים בתעודת זהות פלסטינית. המשפחה של בראל עודנה אבלה על בנם היחיד שנרצח, ושר הביטחון כבר סוגר דילים עם אבו מאזן? זו החלטה הזויה וקלושת כל מציאות. את מחיר חיזוק הרשות הפלסטינית משלמת מדינת ישראל בדם הקורבנות. הרי ללא ההסתה של הרשות הפלסטינית, לא היו פיגועי סכינאות, ולא היו פיגועי דריסה. אנשים לא היו נדקרים למוות בצומת תפוח, או נדרסים על ידי מחבל משולהב ומוסת. איך אנחנו יכולים לנאום מעל במות העולם נגד מדינות שתומכות בטרור, ונגד ארגוני טרור? שעה שאנחנו בעצמנו תומכים כלכלית ברשות שמעודדת טרור במישרין. ישות שנלחמת בנו בבית הדין הבינלאומי בהאג, שמבקשת להעמיד את חיילינו לדין בגין פשעי מלחמה, להושיב אותה מאחורי סורג ובריח לכל שנות חייהם. לישות כזו אנחנו נותנים 500 מיליארד שקל? אנחנו בשורת הדין נשקול לעתור לבגץ במידה והמדינה לא תתנה את חבילת הסיוע האדיר הזה בהסרת ההסתה לרצח יהודים ולשינוי מדיניות הרשות בתמיכה בטרור. מדינת ישראל צריכה לדאוג לאינטרס של אזרחיה בראש ובראשונה. דמו של בראל שמואלי זיכרונו לברכה אינו הפקר. כמו שדמם של קורבנות הטרור אינו הפקר.